אח. יש 120 דוגמה שכאילו קו כחול, כל השאר זה לא, זה עוד... זה בפנים. זה לא בפנים. רצינו בשם משפחת פלמר ומשפחת פרץ להגיד תודה רבה לכל מי שטרח ובא לכבד את זכרם של אשר ויונתן. מה שאתם רואים פה כרגע היום סך הכל זה משהו ש... בן אדם אחד סך הכל טרח בעיקר ועשה, וזה אח שלי יוסף. ויוסף שבעצם היה גם השדכן של אשר ופועה, והיה חבר טוב של אשר שלמד איתו בכמה מסגרות והיו חברים מאוד טובים. והוא לקח על עצמו פרויקט מאוד חשוב להנציח את אשר ויונתן במשהו שהיה מאוד מאוד חשוב לאשר. החיבור לארץ והחיבור לקרקע. אני לא יודע אם הרבה יודעים את זה, אבל אשר חשב באיזשהו שלב ללמוד אפילו באגרונומיה, איך קוראים לזה? ברחובות, כן. זאת אומרת, היה לו ממש קשר שהוא הרגיש איתו חזק לאדמה. ובאמת, מה שאנחנו רואים פה זה דבר ראשון באמת מרשים ומשמח את הלב שעוד קרקע בארץ ישראל ניגלת, ולא רק שניגלת, זה ניגלת וזה נקראת על שם שני אנשים שחשובים לנו ויקרים לנו, ובאמת מאוד קשה להאמין, אני באופן אישי מאוד קשה להאמין שעברה שנה שיונתן ואשר לא נמצאים איתנו. מצד אחד זה נראה כאילו זה היה רק אתמול, ומצד שני זה היה לפני אלפי שנות דור. אבל סך הכל באמת אני חושב שזה מעמד שהוא יכבד את אשר, שזה היה חשוב לו, ובעזרת השם שאחרי שהכרם הזה יהיה נטע רווי ויבצרו אותו ויעשו ממנו יין וינציח את זכרו של אשר, את זכרם של אשר ויונתן בעוד הרבה דברים אחרים. כמובן כולם יודעים שגם על משפחת פלמר וגם משפחת פרץ סך הכל עברה עלינו שנה ש... קשה קצת לתאר את הסבל שהיומיומי שאנחנו עוברים, אבל יש דברים שהם ככה קצה אור, אור בקצה המנהרה, שכמובן הדבר הראשי זה אורית שאנחנו רואים אותה כל יום, זה נותן לנו אור בנשמה. וגם שרואים דברים כאלה שסך הכל אנחנו מנסים לזכור אותם ולראות מה שאנחנו יכולים כדי להנציח את זה, אמנם אנחנו בעצם לא יכולים לעשות כלום לזכור אותם כי העבודה היא כל כך גדולה, אבל בכל אופן זה דברים קטנים שבכל אופן כן מחממים לנו את הלב. אז באמת תודה רבה עוד פעם לאח שלי יוסף על הטרחה הגדולה מאוד. לא פשוט בכלל, ועבד פה בפרך והיה עצור במשטרה ועוד כל מיני דברים. ואנחנו מקווים שזה יהיה התחלה של הנצחה, שנוכל איכשהו קצת לתאר את הכבוד שאנחנו זוכרים כל יום לזכרם. זהו, בעזרת השם אנחנו, אחרי שאנחנו סיימים פה, אנחנו הולכים לבית העלמין בחברון, ומשם אנחנו נרד אחרי זה לגוטניק להמשך ההזכרה. אז שניפגש בהרבה הרבה שמחות. אני אגיד כמה מילים. אני גם השתתפתי בנטיעה של הכרם הזה, ומה שמיוחד בתורה מובטח לנו לקבל את כל הכרמים שאתם רואים בנסיעה, בתים אשר לא כרמים אשר לא נטעת. אבל מה ההבדל בין הכרם הזה לכרמים שאנחנו נקבל מהערבים? זה כרם של יין,
להם אין כזה דבר. אז אנחנו צריכים בכל זאת שיהיה לנו גם ענבים של יין, וברוך השם נתנו את הכרם הזה. אני גם, כשאני נוסע לחברון ואני רואה את כל הכרמים, אני תמיד מבקש מהשם שייתן לי כרם. זכינו שיהיה לנו כרם, אבל גם להוסיף תמיד בשמחה. שיהיה בעזרת השם, ובעזרת השם שנזכה לראות את הנטע הזה, נטע הרווה הזה, גם שאדם זוכה שגם נוטע וגם רואה את הפירות, זה לא נקמה, זה לא מספיק מנחם, אבל זה קצת מפיג את הצער. כמו שאמר הבן, היה לנו מאוד, כל השנה הזאת היה לנו מאוד צער גדול מאוד, עדיין לא התאוששנו מהמכה, אבל זה מתחיל, הדברים האלו, ומי שיכול להשתתף, אם בעבודה, אם קצת בכסף, זה היה מאוד עוזר, זה הרבה כספים הושקעו על הכרם הזה. שיהיה זכרם ברוך. אמן. צד יא', יושב בסתר יום, תשדתי שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה, כפי השכינה, במעלות קדושים ותורים, כזור הרקיע מזהירים, לנשמות הקדושים, אשר הלל בן מיכאל בנו, יונתן אליה בן אשר הלל, השם יקום דמם. בעבור שאנו מתפללים אילו נשמתם לכם, בעל הרעמים יסתירם בסדר כנפיו לעולמים, יצרור בצור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהיה מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם מקץ הימים, ולומר אמן. מאותו יום נורא, זה היום שרציתם לשבות אצלנו שבת, אתה אשר, התינוק יונתן, האימא, פועה שתהיה, חיכתה להם בכיליון עיניים, לנו כולנו הכנו את השבת לכבודם, ושני רשעים מחלחול באו בלי רחמנות, הרגו את שניהם. השארתם אותנו, שתי המשפחות, משפחת פרץ, משפחת פלמר, חמומים, כואבים, עצובים. קשה לתאר מה זה, שלא, שרק על כל אויבי ישראל להיות שכולים, שקולים. דבר נורא,
רק לאויבי ישראל אני מאחל את הדבר הזה, משהו צער, בכי, דבר שמכניס את הבן אדם לעצבות נוראית. אני מבקש מאשר ויונתן, תהיו כמו זכריה הנביא. היה, רצחו אותו בבית מקדש, הדם שלו לא נח ולא שקט עד שנקמו את דמו. אני מבקש מכם בשמיים, תבקשו, תחננו, תתבעו את דמכם שנשפך, נקמה תהיה, וכבר תגידו שכתוב בתורה, כי לא יכופל הדם, כי אם בדם שופכו. רק, אך ורק, כשנראה את השני הרוצחים הרוגים, עכשיו, או תוך זמן קצר, אז אדם ינוח, וגם אנחנו קצת, יהיה לנו הרגשה קצת יותר טובה. זה ההרגשה שלי, אני לא יודע מה ההרגשה של האחרים. אני מבקש מאשר, כמו שהייתה שנתיים, טוב עם ביתי, מבקש ממך תמליץ טוב עליה, שתמשיך להיות חזקה ולגדל את הנכדה אורית, שאני במקום תמיד אבא קורא לשם לביתו, אני הייתי השליח שלך, מבתור הסבא, קראתי לנכדה אורית, וגם תמליץ טוב על האבא, על האמא, על האחים, וגם על המשפחת בני, אשתי, שתחיה, יש לה הרפאה שלמה, גם לי, וכך גם לבן שלי אהרון, לאשתו, שהם תמכו, החזיקו את הבת, שאני אומר לו, רק השם ייתן להם את השכר הזה, שהם היו, התמודדו עם השכול הזה, ונתפלל, תתפלל עלינו שנכתב ונחתם לחיים טובים ושלום. הבן הקטן אפילו לא זכה לראות ראש השנה שני. עוד 4 ימים היה בן שנה, הוא נולד בראש השנה, ואשר בקושי הגיע לגיל ה-25, אבל כמו מה שכתוב, חנוך איננו כלקחו אלוקים. חנוך, אדם צדיק, אז אין לו מה לעשות, הוא מתוקן, בטח יש להם שם גן עדן ודבר טוב, אבל אנחנו מבקשים שגם לנו פללו עלינו והמליצו טוב עלינו, ונקיים הפסוק, ובילה המוות לנצח, ומחה השם דמעה מעל כל פנים, ומה שאנחנו אומרים בשני וחמישי, הסר ממנו מכת המוות. המכה הזאת שבחטף, בצורה כזאת, שסיר מעלין מעל כל בתי ישראל, ונזכה לראות בביאת גואל צדק ובתחיית המתים, שכתוב, חיו מתיך, נמלתי כמול, כיתר אורות עליך ואת רשקפיים תקריב. שמואל? על ישראל ועל רבנן ועל תמידי ובכל תמידי תמידיון וכל מה תעסקים לא ראיתה די והתראה די מדי בכל אתר ואתר יאה לא עונו נכון שלמה רבתי למדי זה ברחמים וכן הריחין מזון הרוויח רפוקה לרד קדם הפעון משמע אבים הוא אמר יש שמה רבה משמע יבחיים טובים עלינו בכל ישראל אם הוא אמר עושה שלום במרומה ועושה עלינו בכל ישראל אם הוא אמר שחוזר
סדר בוקר, יושב, לא קרה כלום. אז אני לא אומר לו כלום. הלך חזר. ועוד פעם השנה. הלך שם, עשה את העבודה, חזר כלא היה. לא שהייתה הפרעה שאני רואה שזה פוגע לו בלימוד. אז אני לעולם לא דיברתי פה על זה, מטוב ועד רע. ראשי, אנחנו באמצע סוגיה, ואתה נדרש אותנו. הלך, עשה את התפקיד כמו, הולך ליום מילואים וחוזר. עושה את העבודה שם, בארץ ישראל, עושה את העבודה כאן. ועם זה לרומם נשינו גם כן בתכונות יקרות ומתפתחות, מפתחות כישרונות הנפש לכל דברים חיים כדי ללמוד ממנו ולהיות בהשתרתו. אשר נולד בירושלים, הוא למד בבית אל וכאן בקרן ארבע. הוא היה אדם שבעתיו היו אחד במעשיו. בכפר דרום, בעזה,